בופלו על ההר, הקור של לבנון חותך, 2.5 זחלים טוחנים ואף אחד כאן לא הולך. בוריס נשאר בעזה, עכשיו אנחנו עדר שדוהר, 4 בתוך מרכבה, 3 בז ואף אחד פה לא מוותר. הנהג מנקר, המתק חופר, הטעם כבר השתגע, שותים קפה של בוץ ושמן, מחכים לפקודה לנוע. עם מנוע שואג ו65 טון של פלדה, בופלו רומס את השטח, אין פה דרך חזרה. 8108 עם גריז בתוך הברידים, בתוך המפלצת הזאת פועם לב של אנשים. אומרים שהשריון עשה היסטוריה, אנחנו בעיקר עושים קפה, פורסים זחל באמצע הלילה, מי אמר שהשירות הזה יפה? סוחבים את הטנק על הגב, חיים על קבנוס וטורטיה, אין פה פוזה של סיירת, רק עבודה פיסית שחורה ישנה. אבל זו שותפות של דם וסולר, שפה שרק אנחנו נבין, כשהתותח עולה למעלה כל הצוות מאמין. עם מנוע שואג ו65 טון של פלדה, בופלו רומס את השטח, אין פה דרך חזרה. 8108 עם גריז בתוך הברידים, בתוך המפלצת הזאת פועם לב של אנשים. אנחנו יושבים כאן בטנק, בטוחים שאנחנו גיבורי הדור, אבירי המתכת והאש, שומרים על החושך והאור. אבל כשהמנוע סוף סוף נכבה ויורדת דממה על ההר, האמת מתגנבת בשקט וחותכת כמו אדיר קר. החזית האמיתית היא לא פה, היא לא דורשת פגז או פקודה, היא נמצאת שם בבית אצלכם, הגבעות השקטות של הפלוגה, בעצמה בדאגה בחמלה שלא נגמרת. אתן מחזיקות את כל העולם בשגרה שרק מתגברת. אז המנוע שואג 65 טון של פלדה, אבל בלעדיכם הבופלו הזה לא היה זז אפילו שנייה. 8108 עם גריז בתוך הברידים, הטנק מברזל אבל אתן השריון, הנשים, המשפחות, הילדים. הטנק מברזל אבל אתן השריון, בופלו ממשיך לדהור.